טבריה, ערב טוב קהל הקדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, כל הקהל של המנחמים, בכל הברכות שבתורה, בכל מיני דמיטב, אמן ואמן. האמת שקשה להגיד בימים כאלה וביום כזה ערב טוב, זה ימים שאתה לא תופס אותם בתפיסה בכלל, במודע. אתה מסתכל היום על המצב שאנחנו נמצאים בו, וקשה להגיד ערב טוב, בוקר טוב, את הדברים המינימליים בין הכבוד ההדדים בבני אדם. אני אגיד לכם, קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לאבירן קדוש הצדיק שהזמין אותנו היום לפה, שעשינו את כל הדרך הארוכה לפה, שהיה חשוב לו שיהיה שיעור תורה, שהיה חשוב לו שיהיה בו גם את הצילום פה היום, שהשיעור הזה יעלה ויראו אותו אלפי אנשים ברחבי הארץ והעולם. אז תודה רבה לך, אני מודה לך על זה באופן אישי. שהשם יתברך יברך אותך בכל הברכות, וייתן לך כאילו ברכה טוב וכל הצדך ימלא. וזיבור הגון בעזרת השם, עם אישה טובה, עם נידות טובות, יראת שמיים, שתעשה לך טוב כל יום, כל הימים, אמן ואמן. שכל דברי התורה שנגיד יהיו לעילוי נשמת ליטל חמותה לזכרון לברכה, בת תמר וחיים, השם ישמרם ויחיים, יאריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים בעזרת השם, ושיזכו לראות בכל השמחות הטובות של כל צאצאיהם, אמן ואמן. קהל קדוש, בדרך לפה נודע לי לאיזה מקרה אני בא ומגיע, אני לא ידעתי את זה עוד קודם. ביקשו שאני אדבר עם אבירן לפני השיעור, וככה הוא בא ונתן לי הקדמה קצרה. לא יכולתי שלא להחזיק את עצמי חזק, וכל הדרך לפה פשוט החזק את עצמי, ובסוף עשיתי טלפון גם לכבוד הרב שלי, הרב רונן שאולוב, דיברתי איתו, הוא אמר לי תראה אברהם, אני מכיר את המשפחה הן מקרוב הן מרחוק, ואני מכיר גם את המנוחה. אומר לי, תראה, אני יכול להגיד לך עליה ש היא עשתה תשובה גדולה, ממש. היא התחילה לזכות את הרבים, היא עשתה שיעורי תורה, וביקשו ממני שגם אני אגיע, ואני רציתי מאוד לבוא ולהספיד ולדבר ולהגיד, אבל אני לא יכולתי לבוא, ואתה יודע גם שהלוז ככה היה עמוס. אבל ימסור עליה ממני את אהבתי הגדולה, ושאני אוהב אותה מאהבה ענקית. ואמרתי לו, בכל זאת הרב, אתה יודע, אמר לי, תראה, תדבר איתם הרבה. על מה נשאר מהאדם בסוף, מה זוכרים ממנו? זוכרים ממנו שהיא עשתה שיעור בתורה. זוכרים ממנו שהיא הייתה אוהבת בני אדם, מכבדת בני אדם, אוהבת את ההורים שלה, מוקירה אותם, מכבדת אותם. זה מה שבסוף זוכרים מהאדם, לא זוכרים ממנו שום דבר אחר. לא זוכרים ממנו כמה לייקים היה לו באינסטגרם או בפייסבוק, או כמה צפיות היה לו. זוכרים ממנו מה הוא השאיר פה בעולם הזה. ועוד אומרת הגמרא שאי אפשר לנחם הורים שאיבדו את אחד מהילדים שלהם, אי אפשר לנחם אותם. אפשר להגיד להם שהמקום ינחם אותם, אפשר לבוא ולחבק אותם ולהיות איתם, אבל אומרת התורה שכל מה שתגיד להם, שום דבר לא יעלה בקנה אחד של נחמה. עד שאומרת הגמרא שרבי יוחנן היה עובר בכל סוכות האבלים, גמרא במסכת ברכות, היה עובר בסוכות האבלים שההורים קברו את הילדים שלהם, והיה עובר עם עצם ביד, עצם של בנו העשירי שקבר אותו, והיה אומר להם שאני קברתי 10 ילדים. היה בא ומחזק אותם ונותן להם דברים של אהבה, דברים של אולי של, לא יודע אם להגיד של איזה נחמה. אבל שתדעו לכם, אומרת הגמרא, שעל מה בן אדם מקבל שכר שהוא בא לבית האבלים? על השתיקה. שתיקותה, ככה אומרת הגמרא, שהשתיקה שהבן אדם יושב בבית האבלים ולא מדבר, אומרת הגמרא, זה השכר שלו. אני אומר להרבה אנשים בזמן האחרון, במיוחד במאה ומשהו הימים האחרונים שאנחנו עוברים, תקשיב צדיק שלי, אם אין לך משהו טוב להגיד, פשוט אל תגיד. אם אין לך משהו שיכול לבוא ולנחם ולהועיל ולקרב ולאהוב,
אל תגיד אותו. כי יש הרבה אנשים שלצערי הרב, אני אומר לכם את זה, שפתחו איזשהו פתח, ואני גם אדבר על זה אולי באיזה חצי מילה ככה בשיעור עצמו. שאומר הלל במשנה באבות, ואל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. יש הרבה אנשים, אני לא מדבר על העניין הפוליטי, אני מדבר על העניין ההשקפתי. יש הרבה אנשים, וזה רק ההקדמה של השיעור, שתדעו לכם, שאומרים מה שההורים של החטופים, שמה שההורים של החטופים, שמה שהם עושים זה מטרפד את העסקאות, זה עושה לנו לא טוב ככה במלחמה. ואומר הלל, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אני אומר לכם שבאמת, באמונה שלמה, שכל מי שאומר את הדברים האלה וכל מי שמדבר אותם, אין לו נגיעה, והילדים שלו, הנכדים שלו, לא נמצאים בעזה. כי אי אפשר לדון בן אדם עד שאתה מגיע למקום שלו. אי אפשר לבוא ולדון אף אחד עד שאתה מגיע למקום שלו. ככה אומר הלל. אל תדון את חברך עד שתגיע למקום שלו. אל תגיד מה נראה לך נכון, מה נראה לך לא נכון, כי אתה לא יודע מה באמת הכאב שמרגיש הבן אדם. אתה לא יודע באמת מה הוא חווה בנפש, במקום שלו האישי. אתה לא יודע. אז אם אתה לא יודע, אל תדון אותו. ואומרת המשנה, אל תרצה את חברך שמתו מול, שהמת שלו מונח לפניו. יש אנשים שסליחה שאני ככה אומר לכם את זה, הם בזמן האחרון הרבה מדברים, אלה שמתו בעזה, החיילים הקדושים שלנו. רגע, אם הוא היה לא שומר תורה או מצוות, ובמילה של היום, אם הוא היה חילוני, יש לו חלק לעולם הבא? אין לו חלק. מה הוא נקרא? הרוג מלכות? לא הרוג מלכות. תגיד לי, אתה רוצה, סליחה שאני אומר את זה, היית רוצה שהבן שלו חד ושלום, חד ושלום, שהיה קורא לו משהו, והיו דנים בזה בהוקימתות בהלכה? אם כן יש לו חלק, אם כן אין לו חלק, היית רוצה שככה יעשו? לא, אבל הרב, זה תורה. זה תורה, נכון. אבל לפני התורה יש מוסריות, יש רגש, יש שם ההורים, יש שם המשפחה. לפני שאתה בכלל בא ומדבר, תחשוב, האנשים שעומדים לפניך, ועוד אם אתה בכלל, אם אתה ברשות החברתיות, או שאתה בכלל אתה מוצג בערוצי הטלוויזיה, בוא נה, תחשוב לפני שאתה מוציא מילה מהפה. זה כן מטרפד העסקאות, זה לא מטרפד אותם, איך יחיה מסתכל על זה? אתה יכול בכלל לדון אותם? סליחה שאני אומר את זה. אני לא מערב פה פוליטיקה בכלל. אתם יודעים, אני אספר לכם איזה משהו אישי, אני לא כתבתי לי את זה פה לעצמי. לפני כמה ימים ישבנו כל המשפחה באיזה סעודה, ככה המשפחה המורחבת. וחלק מהמשפחה שלי, חיים תקשיב צדיק, חלק מהמשפחה שלי, הרחוקה, הקרובה, הם היו באותה המסיבה הזאת. והתחלנו ככה להעלות השערות. תגיד לי, מה קורה עם זה וזה? תקשיבו, רק התחלנו לדבר על זה, ולא קרה להם כלום. הם ניצלו, השתבר שם מולד, הם לא היו. רק התחלנו לדבר על זה, שניים מתוך השולחן התחילו לבכות. מה, למה אתם בוכות? מה קרה? לא, רק המחשבה על זה, זה משהו שהוא... אז רק המחשבה על זה, אז מה עם כל האנשים שבאמת הם חווים את זה, או חוו את זה? או אנשים או החברים שלהם הלכו במסיבה? איך אפשר ככה לבוא ולדבר ולדון על הדברים האלה? בוא'נה, אתה יודע שאנשים שעומדים מולך זה אנשים עם לב? בוא'נה, אתה יודע שאנשים שעומדים... אני שואל את עצמי, איך בן אדם לא נשבר לו הלב? איך אנשים אין להם שברון לב בימים האלה? איך אנשים לא משתנים אחרי כל מה שראינו וכל מה שחווינו וכל מה שעברנו? הייתה תקופה, נדבר אתכם לפני השביעי באוקטובר, שהיה כמעט כל יומיים אסונות. היה כל יומיים דברים מאוד גרועים שהעם הזה עבר. זה עוד התחיל מהרעידת אדמה שבטורקיה, וחווינו אותה גם פה, ואחרי זה עבר על מוות של שני אחים, ואחרי זה היה מוות של עוד שני אחים, ואחרי זה המוות של עוד שני אחים, ואחרי זה שני אחיות, ואחרי יומיים אמא שלהם נפטרה, ואחרי זה היה שאמא אחת, אמא לעשרה ילדים, נהרגה בתאונת דרכים, ואחרי זה היה תאונה עם האוטובוס שמתו שם איזה שש או שבע אנשים, אני כבר לא זוכר. ולא למדנו מזה, סליחה שאני אומר לכם את זה. אנחנו לא מתעוררים מהדברים האלה. למה? אתם יודעים למה? כי לא נשבר לנו הלב.
אומרת הגמרא, יצר, יצר חזק, פחד שוברו. אני לא אומר, יש הרבה אנשים שהשתנו, אבל הלב שלנו לא נשבר. מגיעים למקומות כאלה, כמו היום, הלב לא נשבר, לא משתנים, לא כואב לך הלב. אתה לא שואל את עצמך, מה קורה עכשיו עם ההמשך של המשפחה? איך ממשיכים את החיים? אני אומר לכם, מי שיוצא מכאן היום, אני אומר את זה על עצמי, והוא לא משתנה בתפיסה ובמחשבה שלו, חבל שהוא בא. חבל שהוא בא. כי זה מה ששלמה המלך אומר. אם הגעת למקום כזה, אם הגעת למקום של אבלות ולא השתנית, למה באת? והחי ייתן לליבו. ככה הוא כותב. אבל מה ליבו? לשבור את הלב. להגיד מכל מה שקרה, כל התקופה הזאת שלנו, אני משתנה. תראו מה זה. 1,400 אנשים מתו ביום אחד. אתם יודעים איזה מספר זה? 1,400 אנשים מתו ביום אחד. אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו לא קולטים את זה. ואיפה כל החיילים שמתו עכשיו בעזה? ואיפה ה-24 שמתו לפני יומיים? 24 חיילים ביום אחד. אתם יודעים משהו? אני לא בן אדם של גימטריות ואיפה זה כתוב ומספרים ודברים כאלה. אני לא בן אדם שלו. אני באמת שאני לא בן אדם כזה. אבל אתם יודעים מה הזכיר לי המספר הזה 24? זה 24,000 תלמידים של רבי עקיבא. איפה שכתוב 24, ישר הראש שלי מתחיל ללכת לכיוון הזה. אתם יודעים למה? כי היה לנו כזה שסע בעם. היה לנו כזה, היינו במקום כזה היום ונורא. אתם יודעים, אני שאלתי את עצמי, רב כזה גדול, שאיבד כל כך הרבה תלמידים, מה, הוא לא דיבר עליהם? מה, זה לא יכול להיות שהוא לא הזכיר אותם. אז אני ראיתי איזה מקום בתורה שרבי עקיבא מדבר על התלמידים שלו. אתם יודעים, לאבד 24,000 תלמידים, זה 24,000 אלמנות. זה כמה מאות, זה כמה אלפים של יתומים. זה לא דבר כזה רגיל. ומה, ולא אמרת על זה איזה מילה בשיעורים שלך? מה, ולא דיברת על זה באיזה גמרא? מה, רבה שהיא לא הזכיר את זה? זה לא יכול להיות. נגיד לכם משהו. ראיתי במדרש רבה, קהלת רבה, כותב ככה. ורבי עקיבא אומר, 12,000 תלמידים היו לי, מגבד ועד אנטיפרס. וכולם מתו בחיי. כולם מתו שעוד אני חי. בין פסח לעצרת. אומר. ולמה הם מתו? מפני שהייתה צרה עיניהם בצרה של חברו. העין שלהם הצרה אחד על השני, זה מה שהמית אותם. לא נגעו כבוד זה בזה, אני מבין. אבל עין צרה אחד מול השני? מה, בגלל זה מתים 24,000? אומר רבי עקיבא, כן. אתה יודע למה? כי כל המהות של היהודי בעולם זה עין טובה אחד על השני. כי כל המהות של יהודי בעולם זה אני מכבד את חבר שלי. זה אני שמח בשמחתו. אם עכשיו הוא בנה בית, אני לא אומר מאיפה הוא הביא את הכסף הגנב הזה. אני שמח שהוא הביא בית. אני שמח שהוא מחתן את הילדה. אפילו שהבת שלי עוד לא התחתנה, אני שמח בזה. למה אומרת הגמרא, טוב עין, הוא יבורך. מי שיש לו עין טובה, הוא יבורך. מכאן אומרת הגמרא, אתה מבין שמישהו רע עין, הוא יקולל. כי כל היהדות זה עין טובה אחד על השני. כל היהדות זה אני אוהב את חבר שלי, זה שעומד מולי. אני מכבד אותו, אני מעריך אותו, אני שמח בשמחתו. שרע לו, רע לי. אני יכול לעזור לו, אני אעזור לו. אומר הזוהר, זוהר חדש, בחלק ג' בפרשת בשלח. זה הפרשה שלנו. אומר רשב"י, תקשיבו טוב, באו הזקנים, זקני העיר לרשב"י הקדוש, אמרו לו רבנו, רבנו הקדוש, לא יורד גשם, מה עושים? אין גשם. צריך להגיד לכם עכשיו משהו פה, חוץ מכבודם של חוני המעגל ואבא חלקיה, רשב"י זה תלמיד של רבי עקיבא, זה אחד מהתלמידים שהוא העמיד. באו הזקנים, רבנו אין גשם, מה עושים? אומר הזוהר שרשב"י הוציא את הראש מהחלון, אמר פסוק אחד, מזמור לדוד, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים, גם יחד, בום ירד גשם. במכה אחת ירד גשם.
למה אני מספר לכם את זה? שרשב"י נפטר, זה מופיע פעמיים בזוהר. פעם אחת בזוהר בראשית, פעם אחת בזוהר האזינו. רבי אבא כותב את מה שרשב"י אומר לפני שהוא נפטר. ולא שמעתי עוד מבוצין הקדישה, אלא רק פסוק אחד. כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד עולם. אתם יודעים איזה מזמור זה? זה מהמזמור הזה. אתה יודע מה הברכה בחיים? אומר רשב"י, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. אבל הרב, השמאלנים, מי דיבר על השמאלנים? לא, אבל הרב, אלה עם הדגלים, מי דיבר עליהם בכלל? תעשה שלום בבית שלך. תעשה שלום בין המשפחה שלך, בין האחים והאחיות, בין הגיסים והגיסות, בין הילדים שלך. אחרי זה תדבר איתי על מה שאתה רוצה. אחרי זה תגיד לי אלה והראש ממשלה הוא הזה. כי מי שאין לו שלום בית, מי שאין לו שלום בבית, זה הכללה הכי גדולה שיש בעולם. כי אומר רשב"י, אתה רוצה ברכה, אתה רוצה גשם שירד עליך. אתה יודע מה הברכה בחיים? אתה יודע מה זה? הנה מה טוב ומה נעים. שבת אחים גם יחד, שהם ביחד, לא שכל אחד לבד. תראו איזה חרון אף היה לנו, תראו איך מלאכי חבלה ירדו מהשמיים עם טרקטורונים של אוויר, תראו מה זה, תראו מה חווינו, תראו מה העיניים האלה ראו. לא יודע, יש מלא אנשים שראו את הסרטונים, אני באמת לא יכולתי לראות את זה. אני לא יכולתי לשמוע על הדברים האלה. אבל אומרת הגמרא במסכת גיטין, אתה יודע למה מגיע אחרון אף כזה? רק על זה שיש שנאת חינם, ששונאים אנשים בחינם, כי כל זה בא מצרות עין, כי כל זה בא מ... אני לא שמח שטוב לחבר שלי. להפך, ראינו עמך שימם את כל המחבלים האלה של הנוקבה וכל האלה, היה להם חמש סיבות, כולם, חמש סיבות למה הם החליטו לתקוף אותנו. הסיבה הרביעית זה כי ראינו שיש כרגע הפגנות בעם. ראינו שיש כרגע פילוג. ראינו שיש כרגע לא ביחד. אתם יודעים, ישר הלכתי לראות איפה זה כתוב. דוד המלך אומר, אין פרץ, אין יוצאת, אין צבחה ברחובותינו. אבל שיש פרץ, שיש פריצות, שיש אנשים שלא שמים לעצמם גדרות בפה שלהם, שכל מה שאתה חושב אתה רוצה אתה אומר, שכל מה שבא לך להגיד אתה אומר, שכל מה שבא לך לכתוב אתה כותב, שכל מה בא לך להריץ בוואטסאפ אתה מריץ, שכל מה שבא לך להגיד על מישהו באיזה קבוצה אתה אומר, אפילו שזה בשם האמת, זה לא מפריע לך, זה לא אכפת לך. אתה יודע למה? כי יש פרץ בפה שלך. אומר רבי יוחנן במדרש רות רבה, אלופינו מסובלים. אתה יודע מה זה אלופינו מסובלים? אומר רבי יוחנן, מתי שהגדולים סובלים את הקטנים. אומר יש לקיש, לא, מתי שהקטנים סובלים את הגדולים. אז אין פרץ ואין יוצאת ואין צבחה ברחובתנו. מתי שאתה יכול לסבול בשביל מישהו אחר, מתי שאתה יכול, הרי זה לא חוכמה שאתה עוזר לבן אדם אחר, זה לא חוכמה. כל אחד יכול לעזור למישהו אחר ולתת לו ולהיות איתו, כל אחד. אבל אתם יודעים למה הקדוש ברוך הוא אהב את גדול ישראל? זה משה רבנו, הוא היחידי שנקרא משה רבנו. כתוב על, והאיש משה ענב מכל האדם. מה זה ענב? סבלן. ויגדל משה, ויצא אל אחיו, ויער בסבלותם. אמר לשם יתברך, לא רק שאני מוכן לעזור, אני מוכן אני לסבול במקומם. ויער בסבלותם. בן אדם גדול זה אחד שמסתכל על בן אדם אחר שהוא יותר קטן ממנו. שהקטנים סובלים את הגדולים. סבלן זה אחד שמוכן לסבול בשביל החבר שלו. אני אומר לכם, הדברים שאני שמעתי ושאני ראיתי, יש מישהי, אישה בשם רחל,
תקשיבו טוב. כמעט 20 שנה היא חיכתה לילדים. היה לה 20 שנה היא חיכתה לילדים, אישה מאוד מבוגרת. בעלה נפטר לפני איזה חודשיים. ואחרי כמה שנים הגיעו לתאומים, בני 18. שלחה אותם לצבא. וכמה ימים אחרי השביעי באוקטובר, אחד מהם נהרג, אחד מהתאומים. תוך כדי שהיא יושבת שבעה, הודיעו לו שגם הבן השני שלה נהרג. מה עכשיו? אין לה בעל ואין לה שני ילדים. תגידו לי, זה לא נשבר הלב? מה, אני, אמת אני שואל את האנשים. נגיד לכם למה אני גם שואל דרך את כל השאלות האלה. מה, לנו לא נשבר הלב שאנחנו שומעים את הדברים האלה? זה לא לעמוד בזעקה מול הקדוש ברוך הוא, תעזור לנו, תגאל אותנו כבר. מה אתה יכול להגיד לבן אדם שקורא לו אסונות כמו... מה אתה יכול להגיד לו? תחיה באמונה, השם הוא זה... איפה? צריך להיות מציאותיים. צריך להיות בן אדם שהוא מציאותי. לא, תקשיב, דוד המלך זה דוד המלך. היה איזה אבא אחד אמר לי את זה. היה פה איזה רב, הוא אמר לי ככה, ודוד המלך איבד זה ואיבד זה. אתם יודעים, אני לא רוצה להגיד לכם את המספר. של הכמויות, של הסוכות אבלים שהייתי רק בשלושה חודשים האחרונים. אני זוכר מקרה אחד שהייתי גם נהריה. איזה אבא, הייתי גם בשבעה וגם בחודש שלהם. הגעתי, לא קראתי את המקרה. מאור מאיר בן לינדה, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו. כל החיים הוא היה שומר שבת. תקשיבו טוב, כל החיים הוא היה שומר שבת. הבן שלי אומר לי צדיק, כל החיים שומר שבת. רק יום פעם אחת חברים שלו ככה תרפדו אותו, שכנעו אותו, בוא איתנו למסיבה. אומר לי הרב, הוא נהרג במסיבה. פעם אחת הוא רק יצא, פעם אחת הוא בחיים לא יצא. אתם חושבים שזה החלק הכואב? אומר לי, הוא נהרג בשביל העשירי. בשביל התשיעי הוא התחתן. חודש הוא היה שם הרב, זה שחיתן אותו. בכה את חייו. אלמנה צעירה בת חודש. אתם יודעים, אני באתי לשם, אז הסבתא באה לדבר איתי. אז היא התחילה לבכות. עכשיו אני אומר לסבתא, אני מכילה, אני לא יכול להסתכל עלייך. אז האלמנה אומרת לה, הרב לא מסתכל על נשים. אני מסתכל עליה, הרמתי עליה את המבט, אמרתי לה, זה לא שהרב לא מסתכל על נשים, הרב לא יכול להסתכל על הצער שיש לך בעיניים. התחלנו כולנו לבכות. הלב נשבר. אנחנו מחפשים מקום שבו הלב שלנו קצת יישבר קצת, כדי שנוכל להשתנות, כי מזה משתנים. מה זה העם היהודי? העם היהודי זה כולו חסד, זה כולו נתינה, זה כולו אהבה, זה כולו אני לא חי בשביל עצמי, אני חי בשביל אחרים. זה כולו אני אוהב לתת, אני לא אוהב לקחת. ככה כותב ספר חובות הלבבות בשער הפרישות. הוא אומר, ישנו כוח באדם שנקרא כוח הלקיחה, ויש לו כוח שנקרא כוח הנתינה. הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בצלמו, שכל המהות של האדם, של היהודי בעולם, זה לתת, זה להעריך, זה לאהוב, זה לחבק, זה להוקיר, כמו הקדוש ברוך הוא. אבל הוא ברא אותנו, ככה אומר החובות הלבבות, הוא ברא אותנו כמו כוח של עיל פרא, של חס ושלום, של בהמה. כי הבהמה תפקידה תמיד רק לקחת, אף פעם לא לתת. בהמה יודעת רק לקחת, אף פעם לא לתת. כי מי שנותן, מי שהוא בעל חסד ואהבה ונתינה, אומר חובות הלבבות, זה כוח אלוקי. זה כוח שהשם נתן לך שצריך לטפח אותו. והנה איך מתחילה התורה. מי זה אבי האבות שלנו? אברהם אבינו, חסד, נתינה, לתת, בלי לקבל תמורה. הוא כותב שמה, תמיד שהבן אדם שיעמוד מולך,
אף פעם שזה לא תהיה אהבת אינטרס. אף פעם שזה לא יהיה אהבה שהיא אהבה מקולקלת, כי אהבה זה דבר גבוה ביהדות. אבל שזה לא תהיה אהבת אינטרס. בטח לא בבני זוג, בטח לא בני אחים, בטח לא, לא, לא בין החברים. אף פעם אל תנצל את הבן אדם שעומד מולך, אף פעם אל תאהב. אל שתהיה לא תהיה אהבה, איך הוא קורא לזה שם, לא תהיה אהבה מקולקלת. שואל אתכם שאלה, זה הגיוני? שאנשים הולכים לקבור את היקירים שלהם בבית העלמין, ושהם חוזרים הבית הם מגלים שפרצו להם לבית? זה הגיוני דבר כזה? לפני שלושה שבועות משפחה הולכת לקבור את החייל שלה, ושהם חוזרים הם מגלים שפרצו להם הביתה וניקו להם את כל הבית. תגידו לי, אנחנו, איפה אנחנו חיים? אני אומר לכם, אני חשבתי בלב, באמת בלב נשבר ונתקה, אני אומר לכם את זה, שהיה כתוב ברחובות שהיה קורונה, ביחד ננצח, אני חשבתי שאנשים השתנו. הייתי בטוח בזה ב-100%. אני הייתי בטוח בזה ב-5,000,000%. שכל העולם שבת, שכל העולם היה כבר זהו, כבר סגרו את כל האורות. אני הייתי בטוח שאנשים השתנו מזה. למה? כי כתוב ביחד ננצח. תנחשו מה, גם עכשיו כתוב ברחובות ביחד ננצח. השאלה אם זה באמת הביחד הזה. השאלה אם באמת ביחד אתה עושה, לא, כן, אני מבין את מה שאתה אומר. לא נלמד הלקח. פשוט ככה. זה היה בשבוע, שבועיים הראשונים, ככה מלא באורות, ועוד פעם חוזרים לכבישים, ועוד פעם חוזרים להפגנות, ועוד פעם חוזרים ללעשות, סליחה שאני אומר את זה, ערוצי התבלה, עוד פעם עושים את זה, צעק איזה אבא אחד, אני לא אשכח את הסרטון הזה כל החיים שלי, איזה בחור אחד שהוא שלח לי אותו, אני לא אשכח את זה, איך האבא הזה צעק, האבא הזה צעק, תפסיקו לראות טלוויזיה, הם מסיתים אותנו לשנאה, אני הבאתי את הבן שלי, אני לא רוצה שיאבדו עוד ילדים, אחרי שתשמעו אותי, תסגרו את הטלוויזיה, תסגרו את הטלוויזיה, הם עובדים על הסתה, הם עובדים על להסית דרך איזה מפלגה זו או אחרת, זה לא מעניין אותי. סליחה שאני אומר לכם את זה, זה לא מעניין אף אחד. זה מעניין שכל החיילים והשבועים יחזרו בריאים ושלמים, אחרי זה תגמרו את מי שאתם רוצים, אחרי זה תעשו מה שאתם רוצים. אבל עדיין שעם ישראל באמצע השסע מדמם למוות, עוד יש אנשים שיכולים לדבר על פילוג, על שנאה, על מחנות. אני אומר לכם, מישהו כזה, אני לא מתבייש להגיד לכם את זה, כי זה מה שהגאון מווילנה כותב עליו. מישהו כזה הוא לא מזרע ישראל. כי זרע ישראל שהוא מקבל מכה הוא נוחת. הוא לא מדבר יותר על שנאה. הוא לא מדבר יותר על פילוג. גם מישהו היה איתו באיזה ויכוח, הוא ישר עושה איתו חיבוקים ונשיקות. הוא ישר מתחבק איתו, גם עם מי שהיה. זה דרכם של עם ישראל. אוקיי, הבנתי. בוא נתחבק. מה שהיה, היה מת. כבר התחילו לדבר על הקואליציה ועל הזה ביחד, וכולם ביחד. ופתאום עוד פעם, בום. אתם יודעים מי אחראי לזה? אנשי השנאה האלה. אנשי המחלוקת. ואומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, תדע לך, מישהו בא למחלוקת, בעל ריב ומדון, לא דנים אותו לכף זכות. שלא יקומו כל הצדיקים עכשיו ויגידו, אתה אח שלי, אתה זה, אתה פה. אין כזה דבר. כי אפילו משה רבנו הקדול מכולם באבי אבות הכף זכות, הוא קורא לדתן ואבירם רשעים. סורו נא מעולי הרשעים האלה. תזוזו. פן תיסו בכל חטאותם. כי מישהו בא למחלוקת. אמר להם משה רבנו, בוא נעשה שלום. אני ואתם, בוא נעשה שלום. לא, לא. קורח אמר שאתה רשע. אני רשע? אני רוצה לעשות שלום. תראו מה זה. כמה פסוקים אחרי זה כתוב, ותיפתח האדמה ויפלו הם וכל אשר להם חיים שעולה. הם ונשיהם וטפם. אומר רשי, בוא תראה כמה קשה המחלוקת. בוא תראה כמה רעה יש המחלוקת, שאפילו תינוקות של בית רבן שלא חטאו
נפלו בתוך האדמה. אפילו תינוקות שלא חוטאים נפלו בתוך האדמה. שנאמר הם ונשיהם וטפם, עוללים. למה אני אומר להרבה אנשים, אל תהיו חלק מזה, אל תהיו חלק מהזרועות האלה, ויותר מזה, תעשו שלום אצלכם בבית, אצל האנשים הקרובים אליכם. אתם יודעים, דווקא האמת שאולי כן קצת, אולי זה רחוק מפה, אבל יש מישהי שאוהבת את השיעורים שלנו בארץ, השתבח שמו לעד. התקשרה אלי לפני איזה חודשיים, אומרת לי, הרב, אני צריכה את העזרה שלך. אמרתי לה, במה? היא אומרת לי, תראה, אתה יודע שאימא נפטרה לפני הרבה שנים ואבא עכשיו נפטר, ואני ואחותי, הרב, אנחנו רבות על הירושה. אמרתי לה, לא, תעשי לי טובה, רק לא אתם, לא יכול להיות. אני אומר לה, זה לא יכול להיות שאתם, אני מכיר אתכם, זה משפחה טובה. היא אומרת לי, לא, לא, הרב, לא. אמרתי לה, אתם רוצים שאני אבוא, אני אבוא בשמחה, באהבה, מה שצריך, אני פה בשבילכם. אמרתי, לא, הרב, אתה לא מבין, התקשרנו לך בשביל שאלה. אמרתי, אתה יודע, אני אישה גרושה, יש לי שני ילדים, אחותי, אשת אברך, אין להם ילדים. אני אומרת לה, תקחי את הבית של אבא, עוד אין לך ילדים. היא רבה איתי, אומרת לי, לא, את יש לך ילדים, תקחי את הבית של אבא. למה תלכי להזכיר דירה? היא אומרת לה, לא, תקחי את הבית של אבא. אני מבקש ממך, אני מפצירה בך, את אשת אברך, אתם צריכים לגדל בית של תורה. אני כבר יש לי ילדים, לא, את עוד לך ילדים, ומתחילות לריב. מי לוקח את הבית? אמרתי לה, תקשיבי, לונית, תקשיבי לי מה אני אומר לך. בזכות אנשים כמוכם, יש לקדוש ברוך הוא חשק בבוקר שהשמש עוד עולה. תאמיני לי. אתם עושים לפניו נחת רוח מאוד גדולה. כשאתם מתעסקים בחסד, מי לוקח את הבית, את או אחותך, אשרייך. כי יש הרבה הרבה אנשים שלא אכפת לקחת את אח שלו לבית משפט. דם מדמו. חלב מחלבו. הוא ישן איתו באותה מיטה. לא, זה לא אכפת לו, זה לא מפריע לו גם. הוא לוקח את אח שלו, זה שהוא יצא ממנו עם אמא שלו באותו מקום, לבית משפט. מה, לא כואב לך על אח שלך? מה, זה לא מפריע לך שאתה עושה את הדברים האלה? איפה אחווה ושלום ורעות? בוא, תגידו לי. אני מדבר עם אנשים, אני אומר לו, תקשיב, אתה זה אח שלך. תעשה שלום איתו. תתפשר. תוותר. הקדוש ברוך הוא לא יחסיר ממך אף פעם. מי שמוותר, מוותרים לו. מי שמרחם, מרחמים עליו. תרחם, זה אח שלך. לא. בעזות נפש, לא. למה לא? תרחם, תחבק. זה אח שלך, אכלת איתו מאותו צלחת. התקלחת איתו באותה מקלחת. יצאתם מאותו מקום. אכלתם ביחד כל השנים. תעשו שלום. תהיו ביחד. לא. אני אומר לכם פה, אם יש פה מישהו שאין לו שלום עם אח שלו, עם אחותו, או יש פה איזה מישהי שאין לה שלום עם אח שלה, אני אומר לכם את זה פה בלב שלם. זה הזמן הכי טוב לעשות שלום. כי מה שהקדוש ברוך הוא הכי עכשיו מחפש מאיתנו, זה שנחבק, נאהב, נעריך, נהיה ביחד. לשים את העבר בעבר, את העתיד בעתיד, ולרוץ. אומר רבי נחמן, מה שהיה היה, תתחיל מההתחלה. לא נורא. אבל תתקדם. אבל תקדם. אל תישאר מאחורה. אל תהיה בן אדם קשה. תתרכך. תתרכך קצת. במיוחד בתקופה הזאת, תראו איפה אנחנו נמצאים. תראו מה, אני עוד פעם, אני לא רוצה להכניס אתכם יותר מדי לזה. אבל הצער הזה שבני משפחה מעבירים בני משפחה לא חולף. הלב לא נשבר מספיק. אז אתה שומע שיש פתאום עוד פיגוע ברעננה. פתאום אתה שומע שיש עוד איזה משהו במחסום, שזה שובר את הלב. אנחנו לא מתעוררים מזה. אתם יודעים שלפני
לפני שהתחילה המלחמה, היה בחירות למועצות, היה כל הזה, אנשים הגנו על הראש, על הראש מועצה או על ראש עיר הנכנס, כאילו זה אבא שלו. מה אתה מדבר? אתה יודע מי זה? אתה יודע מה הוא? אתה יודע מה זה? לשון הרך, פשוט. אנחנו את, את המלחמה של החרבות של הברזל, אנחנו השחזנו את החרבות. אנחנו השחזנו את חרבות השנאה, אנחנו. אומרים האחים שמכרו את יוסף כי אשמים אנחנו. על אחינו. מי אשמים? אנחנו אשמים. אתה מאשים את ההוא ואת הפלג הזה ואת ההוא, אתה יודע מי אשם? אני אשם. כי לא ראיתי בצרת נפשו של אחי. אנשים מחפשים לעשות חסד בחוץ, בכל מיני מקומות. לך תעשה חסד עם אח שלך. תעשה טלפון לגיסתך. תראה אם יש לה אוכל בבית. תראה אם יש לה משהו במקרר. אל תחפש לעשות חסד בחוץ. תחפש לעשות חסד עם אנשים שקרובים אליך. יש איזה אמא אחת ששלושה ימים האחרונים היא דיברה איתי הטלפון. היא מדרום הארץ, היא מתקשרת אליי כל פעם סירוגין כדי לשאול אותי כל מיני שאלות. בשיחה האחרונה אשתי הייתה איתי באוטו, היא שמעה את השיחה. היא התחילה לבכות אשתי, אומרת לי רחמים על האישה הזאת, רחמים? אין רחמים לאנשים. היא אומרת לי, הרב, אני בסוף חיי, שתדע לך את זה, אני כבר מרגישה שזהו, שכבר אין לי חיים יותר. הבן שלי היחידי, מתוך שלושה ילדים יש לי עוד שתי בנות, עושה לי יותר ממוות. אמא שלי, היא מספרת, הורישה לי חלק, באיזה נחלה, ואומרת לי, תחלקי את זה בין שלושת הילדים שלך. תני לזה חלק ולשתי הבנות חלק. הבן שלי, הבחור הגדול, נתתי לו את החלק שלו ואמרתי לו, יאי בני, תתחיל לבנות. בכסף שאני הבאתי לו גם. זה כסף שגם אני הבאתי לו אותו. תתחיל לבנות. הוא מתחיל לבנות. בונה, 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 בונה. טוב, הגיע הזמן שגם האחיות הגיעו לפרקן. צריך לתת להם גם. אני אומרת לו, צריך לתת להם גם. תן להם את מה שמגיע להם. או את החלק, או שתפצה אותם בכסף של מה שזה שווה. את רוצה להרוס לי את החיים? את רוצה לגמור לי את הבריאות? יודעת שאין לי? יודעת שזה? כן, אבל אמרנו לך שיגיע היום, אתה צריך לתת להם גם שתי אחיות שלך. הרב, מה אומר לי? אם את תיכנסי לשטח שלי, אני אזמין לך משטרה, אני אביא לך צו מבית משפט, אני אעשה... לאמא שלו! לאימא שלו, זאת שילדה אותו. עכשיו, מתי זה קורה? לא לפני שלוש שנים, לפני שלושה ימים. אני אומר לכם, לאנשים לא נשבר הלב מספיק. הוא אומר, היא אומרת לי, הבן שלי רוצה לקחת אותי לבית משפט. זה האדמה שלי, רשומה על שמי. תגידו, לא נשבר הלב מכל מה שקורה לנו עד עכשיו עדיין. אנחנו לא מספיק שוברים את הלב. אנחנו לא מספיק, לא כואב לנו עדיין מספיק. ואני אומר לכם, זה רק מקרים של קצה הקרחון, של הימים האחרונים. אנשים לא מוכנים להשתנות. אנשים לא למדו את הלקח, כמו שאדוני פה אמר. לא לומדים לקח. למה זה קורה? איך זה קורה? החוטים? אני עדיין באלם ש... שחד ושלום שזה לא יהיה איזה פתח, שלא נפתח עלינו עדיין. שהקדוש ברוך הוא ברחמיו הגדולים, איך הוא מרחם עלינו. תודה רבה. ברוך אתה אדוני אלוהים לך העולם שקונים את דברו. אמן. מתחילת המלחמה. וגם עוד היה לפני, אבל מתחילת המלחמה זה עוד יותר התחזק. לא יודע אם מאות, אולי מעל אלף פניות של אנשים לארגון שלנו שאין להם פת לחם, שאין להם אוכל. לא פעם ולא פעמיים, גם אליי הגיעו התקשרות נשים שאין להם כסף לתרופות, שהבעל שלהם הוא במילואים, אין להם כסף, אין להם שום דבר, אין להם כלום.
אני אומר לכם, זה פשוט זה שובר את הלב. עכשיו כבר, אתה רוצה לעזור, אבל כבר אין לך מאיפה לעזור, אין לך לאן לשלוח אותם כבר, כי גם המחסנים שהכל התרוקן, הכל התרוקן. אתה רוצה לעזור למלא אנשים, אבל אין לך את היכולת הזאת. זה שובר את הלב. אני גם אגיד לכם גם עוד משהו, וסליחה שאני אומר לכם את זה ככה. יש אנשים מלווים בריבית לאנשים מסכנים שאין להם מה לאכול. במקום שלא תיתן לו כסף עם ריבית, שתהיה מלווה של השם יתברך, שהוא חונן דל אמיתי, שעוזר לבן אדם באמת, הוא נותן לו 6-7 אלף שקל, עם עוד 6-7 אלף שקל ריבית. זה לא... זה חסר, זה לא חסד. מה? והרקת את הבן אדם עוד יותר. זה הכנסת אותו לבור עמוק שאין ממנו יציאה. אני רוצה להקריא לכם משהו. זה, תכף אנחנו, אולי אנחנו ניגע בזה. אבל אני רוצה להגיד לכם איזה משהו שאומר אותו דוד המלך. ותיקחו את זה איתכם מהשיעור הזה. אומר דוד המלך למנצח לדוד מזמור, אלוהי תהילתי אל תחרש. עכשיו אני מדבר, הקדוש ברוך הוא, בבקשה אל תחריש את אוזניך למה שאני אומר. כי פי רשע ופי מרמה עליי פתחו, דיברו איתי לשון שקר, ודברי שנאה סבבוני ולחמוני חינם, תחת אהבתי הסתנוני ואני תפילה. ריבונו של עולם, יש אנשים בעולם הזה שאני עזרתי להם, אהבתי אותם, והם מתחתיי באו, רצו לעשות לי רע, הסתנוני בחינם. אומר, אפקד עליו רשע, ושטן יעמוד על ימינו, וישפטו יצרה, ותפילתו תהיה לחטאה. יהיו בניו יתונים, ואשתו אלמנה, ונוע ינור בניו, ושאלו ודרשו מחרבותיהם. תראו מה דוד המלך, אני לא מקלל אותם. תראו מה אומר עליהם, דוד המלך. יהיה אחריתו להחריט, בדור אחר ימח שימם, ייזכר אבון אבותיו, אל השם, וחטאת אמו אל תימח. יהיו נגד השם תמיד והחרד מרץ זכרם. יען אשר לא זכר עשות חסד וירדוף איש עני ואביון וניחל לבב למותת. אתם יודעים איזה כללה זאת? מה אומר דוד המלך? יען אשר שכח עשות חסד. תגיד לי, שכחת לעשות חסד? תראו מה אומר פה. זה לא אני אומר, דוד המלך. יהיו בניו יתומים ואשתו תהיה אלמנה. מה אתה עושה עם אנשים רע? מה אתה חושב שמה שאתה עושה אחרי זה אתה מעשר מכספי ריבית? אתה מעשר מן הגזל? אתה עושה בזה דברים של ספרי תורה? אתה גזלת מאנשים ואתה עושה בכסף? מה אבל הרב, איזה רב אמר לי שזה בסדר, שאני צדיק, איזה צדיק אתה? איזה צדיק אתה? אתה עושה רע לאנשים. אתה עוד אומר השם יתברך, אגיד לך אדם מה טוב ומה השם דורש מעמך, כי אם עשות משפט ואהבת חסד ועצני הלכת עם אלוהיך. אומר השם, אתה יודע מה טוב? תשפוט תמיד לזכות ולעשות חסד ועצני הלכת עם אלוהיך. אף פעם אל תראה שאתה עושה דברים טובים. אף פעם אל תראה שאתה עושה דברים טובים. אף פעם אל תעלה דברים שאתה עושה אותם. תמיד תצניע לכת. תרמת לאיזה משפחה, עזרת להם, יופי. מי עוד יודע מזה? קדוש ברוך הוא, מספיק. לא צריך להראות שאתה תורם ואתה עוזר ומחלק ומביא. לא צריך. כי מה השם שואל מעמך? מה? מה הוא דורש ממך? כי מסות משפט ואהבת חסד. אומר השם יתברך. איך יכול להיות, אני שואל את עצמי תמיד, איך יכול להיות, הרי טבוע בבן אדם הדבר הזה של חסד. איך הוא עושה חסר עם אנשים? איך הוא בא? איך הוא בזמן הזה תפסו כמה אנשים, סליחה שאני אומר את זה, מספר לא מבוטל, שפתחו עמותות סתם באוויר. גזל, אמרו שהם עושים כסף לחיילים, הם לקחו את הכסף הזה לעצמם. אתם שפויים? אני בכוונה אומר את הדברים האלה, שאנשים ימשכו את היד מזה מהר. אם בן אדם עושה גזל עם מישהו, שימשוך את היד מזה מהר. אם בן אדם מתעסק בדברים האלה, שימשוך את היד מזה מהר.
אם אדם מתעסק בכל מיני דברים של הימורים ודברים כאלה, תמשוך את היד מזה מהר. זה מביא אסונות. זה מביא רע לעולם. אתה גורם רע לבן אדם אחר, ושרע לבן אדם הזה הוא צועק להשם, והשם שומע את הצעקה שלו. והשם שומע את הצעקה שלו. השם שומע צעקה של כל אדם, רבותיי, תאמינו לי. ואם לאדם הזה אתה עשית רע והוא צועק להשם, השם ישמע אותו, תאמינו לי. תמידי למי הוא יבוא אליך, כי אתה גרמת לו רע. אל תסתכל עכשיו על הבן אדם. אל תסתכל עכשיו שהולך לו, שיש לו מרצדס ושיש לו כסף ושיש לו, והוא יושב בארמונות, אל תסתכל על זה עכשיו. אתם יודעים משהו? גם אל תסתכל עליו. תסתכל על מי שבא אחריו. כי איך אמר פה איזה מישהו מקודם? מי שמתעסק בדברים האלה של גזל וריביות, לא בטוח שהוא יסבול. כי אין מספיק סבל בעולם בשביל להעביר אותו, כדי שזה ינקה לו מהאבון. אז את מי לוקחים? אתם יודעים מי? מהילדים שלו. אומרת הגמרא שהיו שלוש עשירים מאוד, מאוד. נקדימון בן גוריון, ציצית הכסד וקל בסבוע. אומרת הגמרא את זה במסכת כתובות. תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא, היה להם כסף לשלושתם ביחד, לפרנס את ירושלים 22 שנה. רק הם. כל פעם שהם היו מגיעים לזה מקום, פורסים להם שטיח משי, והם לא מגלגלים אחרי זה את השטיח. מי שרוצה אחרי זה העניים באים, לוקחים מהשטיח והם הולכים, קחו, להתראות. אומרת הגמרא שרבי יוחנן יום אחד הלך בשדות, ורואה איזה אישה אחת, חוץ מכבודכם, מלקטת מהגללים של הבהמות, חיטה, אוכל. אומר לה, מה זה ביתי? מה את עושה? משתכלת עליו, אומרת לו, רבי, פרנסני, תן לי צדקה, תן לי פרנסה. מסתכל עליה, אוי, את הבת של נקדימון בן, את הבת של נקדימון בן גוריון? מה את עושה פה? זה אבא שלה? מה את עושה פה? אבא שלה כבר נפטר, הוא לא פה, עברו הרבה שנים. מה זה, למה את עושה פה? לא, וזה, ופה אומר, אני חתמתי על הכתובה שלה, אני חתמתי, 1,000 דינרים, מה זה? מהבית של אבא שלה, אם היא מתגרשת. איך הגעת לפת לחם כזאת? שאת מחפשת חיטה בגללים של בהמות? אומרים חז"ל, אתם יודעים למה את זה? כי אבא שלה לא נתן צדקה מספיק. הוא לא עשה גזל. הוא לא עשה רע לאנשים. אומרים חז"ל, רק דבר אחד היה בה. רק דבר אחד היה בו. מה זה? הוא לא נתן צדקה מספיק. ומה יגיד אדם שעושה רע לאנשים אחרים? וכל שבוע יש ילדים שבוכים כי אין להם אוכל על השולחן בגללך. מה יגיד אדם על זה? לא על זה שלא נתן צדקה מספיק. הוא צריך לתת $1,000, הוא נתן רק $10. זה לא צדקה, זה צדקה. אבל הוא נתן מספיק. ומה יגיד אדם שעושה גזל מאנשים אחרים? מה נגיד עליו? שעושה רע לאנשים אחרים. שבמקום להרבות חסד עכשיו. איזה חייל מילואים לא היה לו כסף לשלם שכר דירה. הוא אומר לה, זה אני בעזה, אני לא יכול לשלם. אין בעיה, תגיד לחברה שלך שתפנה את הדירה. מה, למה? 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 למה הרוע הזה? למה? בן אדם הלך, שמה, אולי יחזור, אולי כן, אולי לא. מה קרה לנו? אתם יודעים מה זה? זה שאין רחמים בלב. למה? אין שברון לב. הרבה, אני אומר לכם, מלא אנשים, מלא, התפכחו מהמצב הזה. מלא. מלא אנשים שגם לא. איך אמר לי איזה מישהו אחד שאני אוהב אותו מאוד מאוד מאוד, הוא אמר לי, הרב, אתה יודע כמה אנשים מהשמאל שעברו ימינה? אמרתי, אני לא מחפש שהם ישברו ימינה, אני מחפש שהם ישברו לפה, ללב. ללב, שכל אחד ייפתח לו הלב. להשתנות. חזרה בתשובה, זה לא כובע, זקן, כזה, מיל כזה, לא, זה לא חזרה בתשובה. חזרה בתשובה זה שינוי מעשה. זה עד היום הייתי מתנהג ככה, מהיום אני מתנהג הפוך. זה מהיום הייתי עושה רע לאנשים, עכשיו אני מתחיל לעשות טוב. זה מהיום הייתי עושה 1, 2, 3, עכשיו אני עושה 4, 5, 6.
זה חזרה בתשובה. חזרה בתשובה זה מילה גדולה. אומרת הגמרא, זה לא חזרה בתשובה, זה שינוי מעשה. אתה רוצה שהחיים שלך ישתנו לטובה? תשנה את המעשים שלך. כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. בדיוק. בן אדם עושה פעולה, הלב שלו נמשך אחרי זה. בן אדם עושה משהו, הלב שלו נמשך מיד, מיד, מיד אחרי זה. קהל קדוש. אני יודע שהיו פה עם הרבה רבנים. אני יודע שדיברו הרבה דברי תורה. כמה שיותר, אני אומר תמיד, כמה שיותר הרי זה משובח. תמיד להרבות, כי בסוף זה מה שלוקחים איתנו. גם מהשיבה, גם מהשלושים, גם לאורך כל השנה. מה שלוקחים משיבה, מה שלוקחים מהמקומות האלה, זה את הדברי תורה. כי חוץ מכבודכם, האוכל יוצא מהגוף אחרי כמה שעות. הכנסנו, באנו, הלכנו, זה לא משנה. השאלה זה מה לקחנו מפה. אז אני לא אכביד עליכם, אני רק רוצה, בסוף השיעור אני אספר לכם איזה מעשה קצר, שבאמת, תיקחו ממנו קצת. זה אולי המעשה הזה, בזכותו, בעזרת השם, אנחנו נשתנה. אדם בשם צביקה גרינגליק. בחור, אדם מבוגר. נסע לפני שבועיים באיזה רכב. לפתע הוא לא שם לב, ככה הוא היה עם הראש שלו, לא פה. הוא נכנס באיזה מישהי, באוטו. יצאת מהאוטו, החליף איתה פרטים. אמר לה, את בעלת הרכב? היא אומרת לו, אני בעלת הרכב. אמר לה, אני גם, אני מצטער שפגעתי בך. בואי אנחנו נחליף פרטים. אומרת לו, אין בעיה. אומר לה, אין בעיה, רק שתדעי שאני אשם. ונסדר לך את הרכב וכל מה שצריך. הם קבעו להיפגש יחד במוסך ביום רביעי. זה קרה ביום שני. ביום רביעי היא מגיעה למוסך וצביקה גרינקליג לא מגיע. היא מנסה להתקשר אליו ומתקשרת והוא לא עונה לטלפונים. נעלם. כאילו בלה אותו האדמה. יום חמישי האישה הזאת שולחת לו הודעה. אומרת לו, תדע לך צביקה, אני ממש מאוכזבת. ההתנהגות שלך לא יפה. אנחנו קבענו ביום רביעי ולא הגעת. מיד הוא רואה את ההודעה. שולח לה הודעה חזרה, אומר לה, אני מאוד מתנצל. ביום שלישי האחרון הבן שלי נפל בעזה. וקברנו אותו. ולא יכולתי להגיע. מיד האישה התנצלה ואמרה לו, אני ממש מצטערת, אני לא ידעתי. עוד באותו היום הגיע לנחם אותו בבית האבלים. בזמן הניחום האבלים אמר לה צביקה, כשיסתיים השיבה אני אעביר לך את כל הכסף על התיקון, אל תדאגי. היא אומרת לו, הכל בסדר, אני לא רוצה את הכסף. אומר לה, בהזדמנות הראשונה שתהיה לי אני מעביר לך את כל הכסף. ואז בסיום השיבה הוא העביר לה 2,000 שקל בביט. היא שלחה לו הודעה שגמר לבכות מהתרגשות. היא אמרה לו, צביקה, אין צורך. כי בעל המוסך ששמע שמי שנתן את המכה לרכב הזה, זה אבא של חיה שנפל בעזה, הוא לא מוכן לקחת את הכסף. הוא תיקן לי את זה גם בלי כסף. קהל קדוש, זה הסיפור האמיתי של עם ישראל. ככה עם ישראל מתנהג. ככה עם ישראל מתנהג במשברים. הוא עוזר, הוא תומך, הוא שומע, הוא מבין, הוא מחבק. הוא איש של חסד. זה העם שלנו, אנשי חסד. אנשים שאוהבים לעזור ולתמוך. אני רק רוצה שבאמת אחרי הדמעות פה של העיניים, אני רוצה שנשאר כאלה. אנשים טובים, אנשים שאוהבים לתת, אנשים עם לב רחמן, אנשים עם לב נשבר ונתקה. כי אומר דוד המלך, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תפזה. מי שיש לו לב נשבר, השם אף פעם לא ישכח אותו. קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד שהקשבתם לי, ושהייתם פה כל השיעור. שהקדוש ברוך הוא ינחם את המשפחה הזאת, בעזרת השם. ישלח להם נחמה אמיתית בכל שער
אבלי ציון, ושבעזרת השם, עזרת השם, הלב שלנו יתאחד, כולנו, של כל העם הזה. ושבעזרת השם, נהיה תמיד כאיש אחד, בלב אחד, ושנהיה תמיד עם אחד, שזו לא סתם יהיה סיסמאות, אלא שתמיד תמיד נהיה ביחד, ותמיד תמיד נאהב אחד את השני. שבעזרת השם, כל הדברי תורה שאמרנו, יראו משמת ליטל חמותה לזכרונה לברכה, בת תמר וחיים, השם ישמרם וחיים, יאריך ימיהם בטוב ושנותיהם בנעימים. ושוב, תודה רבה לאביר הקדוש הצדיק, שהזמין אותנו היום לפה, ועשינו את כל הדרך לפה, בזכות אנשים טובים, במור, השם ידבר, ישלח לו ברכה והצלחה תמיד, ושיזכה אותו לאושר אמיתי, זיבור הגון בעזרת השם, שיזכו אוריו תמיד לשמוח בו, מתוך אושר ושמחה עילאית, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה שפה הזמינה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל קדוש, תודה רבה לכם ששמעתם אותנו, אני מעריך את זה מאוד מאוד מאוד. השם יתברך ייתן לכם ברכה והצלחה תמיד, שהשם יתברך יגן וישמור על כל חיילינו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, שישיב את כל החטופים ואותם בריאים ושלמים בגופם, רוחם ונפשם, אמן ואמן. תודה רבה לכם. רבי חנן הקשה אומר, מצא הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני יחפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. גדל ויתקדש, אמן רבה. אמן.